למפרק הלסת חשיבות רבה על כלל הגוף שלנו, מהחוליות הראשונות, דרך הצוואר, איברי הנשימה, איברי העיכול, ועוד ועוד ועוד. גם המפרק הזה מושפע המון המון ממהלך חיינו, אם זה ממנחים לקויים, אם זה ממצבים נפשיים רגישים. שרי הלעיסה, אלה שבעצם מזיזים את הלסת, הרבה פעמים יוצאים מכלל איזון, גם ברמת המבנה וגם ברמת המתח, וניתן לראות באמת עלייה חדה בכלל בעולם המלכית שלנו, במה שקשור למחריקת שיניים, נעילת לסתות ועוד ועוד. שחרור של האזור הזה יכול מאוד מאוד לעזור בכלל לתפקוד הכללי של הגוף, וגם להפקת צליל אם מדובר בזמרים ובנשפנים. אני רוצה להתחיל להזיז את הלסת שלנו בכל מיני צירים ונתחיל להדגים. ציר הראשון, אנחנו ניקח את הלסת קצת לפנים ולאחור. מהצד זה נראה כך. את התנועה הבאה אנחנו נעשה הצידה. בסדר? אנחנו ניקח בצד ימין שלי. והתנועה השלישית זה בעצם פתיחה בסגירה, innovation ו-depression. שלושת התנועות ניתן לבצע לאט, אפילו רצוי. ניתן להגיע לקצה התנועה, להישאר שם. ניתן גם לעבוד תוך כדי התנגדות. גם לצד שני. מאחר ומרבית התנועות שלנו במהלך היום זה ללעוס, השרירים שנמצאים בעומס צריכים קצת להימתח ולקבל איזשהו רפיון. ואנחנו כדי לשחרר את השרירים האלה, קודם כל רוצים לחזק את השרירים הנגדיים. זאת אומרת, למשל במקרה הזה של לעיסה אני רוצה לפתוח את הלסת כנגד התנגדות. ולשחרר. תצאו לעשות את זה מאוד לאט. דרך טובה למתוח זה לקחת שתי אצבעות, אם אתם נפגעים מעצמכם, וללחוץ על התוכנות הצדדיות התחתונות, ולהרים את הראש כנגד הידיים. אנחנו לא מושכים את הלסת, להיזהר מאוד. אנחנו מכניסים את האצבעות ומותחים את הראש, לעשות את זה תוך הקשבה, להיזהר מאוד מאובר תנועה ואובר מתיחה. אני אדגים. אני כבר בשלב הזה מרגיש מתיחה ואני עוצר בה. אפשר להישאר בין 5-15 שניות עדינות במהלך הזה. את כל התנועות האלה רצוי לעשות תוך כדי נשימות, כי ללסת, כמו שאמרנו, יש קשר למערכת הנשימה ולמערכת הווקלית. בסוף התנועות האלה, כולל הצוואר, אתם עלולים או עתידים להרגיש שיפור בנשימה הכללית.